ראשית הגז ועוד. כל זה השם אומר, מתנות אלה, קודם כל תזכור, מה שיש לך זה אני נתתי, אני הראשון, תזכור. אם תזכור את זה ותיתן לי את הראשית, לא יחסר לך שום דבר. אבל אם אתה ממהר ומקדים את צורכי עצמך לכבוד שמיים, אתה מפסיד, ומפסיד בגדול. לכן צריך לראות עד כמה חכמים הקפידו על הדברים. תשמעו דבר מדהים. רבי אליעזר הגדול אמר, מימי לא קדמני אדם בבית המדרש ולא ישנתי בבית המדרש, לא שינת קבע ולא שינת עריי, ולא הנחתי אדם בבית המדרש ויצאתי. נכנס ראשון, יוצא אחרון, ולא התנמנם פעם אחת, ולא סחתי שיחת חולין. כל כך הייתה הגיעה שלו בשקידה בתורה, מה עוד אפשר לתבוע מבן אדם? אבל מובא במדרש, אמר רבי אליעזר, אותו רבי אליעזר, מימי לא קדמני אדם לבית המדרש, פעם אחת השכמתי ומצאתי הזבלים בטבנים שהקדימו אותי. זבלים, אתם יודעים מה זה, אלה שעובדים בזבל בעירייה, בטבנים שעובדים בטבן. ואמרתי, אם תבקשנה הכסף וכמטמונים תחפשנה. ואנחנו, אמר על עצמו, לא כזבלים ולא כטבנים. תבע תביעה גדולה על עצמו, איך יכול להיות שהוא מצא מנקה רחובות קודמים לו ברחוב? איך הוא לא קם לעבודת השם לפניהם?